אנחנו בתקופה קשה והיום ראש חודש, והרבה שואלים איך אפשר לומר הלל בתקופה של כל כך הרבה כאב, ואולי גם מקום של כעס בתוכנו על הדברים שאנחנו חווים. איך אפשר להודות להשם? זה מעניין שבגמרא בערבי פסחים, כשעוסקים בתקנה של הלל, אומרים שנביאים ראשונים תקנו את הלל לישראל לכל צרה וצרה. וכשנגלים ממנה אומרים אותה על גאולתן, כאילו תקנו הנביאים תפילה אחת על מצוקה ועל הצלה, ובאמת כשמעיינים בתוך ההלל רואים שבתוך ההלל יש פסוקים של מצוקה. מן המיצר קראתי השם, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליחה נא. והגמרא גם מסתכלת על הפסוק, לא לנו השם לא לנו, תצילו אותנו לא בזכותנו אלא בשבילך. עכשיו הפסוקים האלה אולי בימים שמחים מרגישים לנו לא במקום ולא בדיסוננס ובדיסוננס, ואנחנו גם ככה אומרים אותם, ומעניין גם לבדוק איך אנחנו מרגישים כשאנחנו אומרים אנא השם הושיע נא ביום שמח. ואני חושב שרובנו מבינים שגם בזמנים טובים, גם בזמנים שמחים, יש צרות ויש דברים שאנחנו רוצים שניוושע מהם. ואנחנו גם מבינים שבתקופות קשות יש הרבה מה להודות. אנחנו רואים את החיבור ביחד של עם ישראל, את ההתגייסות, שומעים על ניסים שקרו לכל מיני יחידים שהיו במקומות סכנה, וכמובן שאנחנו גם יכולים להודות על זה שאנחנו נושמים, שהלב שלנו פועם, שאנחנו מסובבים עם אנשים שאוהבים אותנו, אבל עדיין אנחנו כרגע בזמן שאנחנו חווים בעיקר את הקושי. למה לא הפרידו את התפילות האלה לשני תפילות? תפילה אחת לרגע של שמחה ותפילה אחת לרגע של מצוקה. אני חושב שהתפילה הזאת, הלל, מביאה אותנו למקום תמיד של הרחבת העדשה. לא להיות תקוע במקום הצר. לא להיות תקוע במקום של השמחה ולהיות עיוור לדברים אחרים. לא להיות תקוע, חס ושלום, במקום של דיכאון עמוק ועצב, ולא לראות את הדברים האחרים. עכשיו זה נכון שאבלים למשל שיושבים שבעה, לא אומרים הלל. אולי יש כאלה שנוהגים שאחרים מוציאים אותם ידי חובה באמירת הלל. כי אנחנו מבינים שהם בשבעה ימים מוגדרים של באמת רק להיות בתוך העצב. עכשיו, הרבה מאיתנו במקום שאנחנו רוצים להיות באבלות, אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. כרגע אנחנו עדיין צריכים לתפקד, להרים את עצמנו באומץ ובחוזק, כדי לעמוד במערכה. לכן אני חושב שהיום מאוד מתאים לומר הלל. אבל היום לפחות אצלי, ואני מניח שאצל הרבה מכם, הדגש הוא לא על ההודו להשם כי טוב. זה דורש ממני מאמץ. אבל אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליחה נא, מן המיצר קראתי יה, ענני במרחביה, זה אני יכול לומר בכל ליבי ונפשי. חזקו ואמצו.